כשאני הייתי מלצרית בבית קפה, אז הייתי פותחת את הבית קפה ב8 בבוקר. כי יודעת מה אני צריכה לעשות? לשים את כל הסוכרים על השולחנות, להעביר ויש על השולחנות, להתחיל לארגן את המפיות, את הסכו"ם. לקוח ראשון שהיה נכנס עליי ב8:30 בבוקר, בוא נגיד היה את השעות המתות האלה של הבוקר, רוב העבודה הייתה מתחילה ב11. והייתי אומרת, רגע, שהיא מ8 עד 11, אין לי כסף, אני על טיפים, אין כסף. מה הייתי עושה? תראו איך ארוחת בוקר של 60 שקלים הופכת ל200 שקלים. שימו לב לדבר הבא. בא בן אדם, מסתכל על התפריט, מן הסתם 8 בבוקר, מה הוא יוצא? ארוחת בוקר, 60 שקלים. בארוחת בוקר הוא מקבל חביתה, מטבלים, סלט, לחם ושתייה אחת. טוב, לוקחת בנו את ההזמנה, מה תרצה לשתות? אומר לי נגיד אספרסו. יופי, תגיד, לא תרצה להוסיף עוד שתייה, אולי שתייה קרה, איזה מיץ תפוזים, עוד 15 שקל, זאת מה, יאללה, תביא. שימו לב איך נהפכה ארוחת בוקר של 60 שקלים ל-75. טוב, מביאה לו את ארוחת בוקר, מביאה לו תפוזים, מביאה לו אספרסו, הוא אוכל וזה, שמה לב שנגמר לו הלחם. מה, תגיד, בא לך איזה ג'פטה, עוד לחם ככה לארוחת בוקר, שיהיה לך ככה עם המטבלים, כי אני רואה שאני אשאר לך מטבלים, תביא ג'פטה, בום, עוד 25 שקל. שימו לב, 75 שקלים נהפכו ל100 שקלים. טוב, באים עוד לקוחות, יושבים, מזמינים אספרסו, סודה ואיזה קינוח, פאי תפוחים. מה אני עושה? מוציאה את הפאי תפוחים ללקוחות האחרים. הלקוח שאכל אצלי ארוחת בוקר מ-60 שקל נהפכה ל100 שקל, עוברת לאדום עם הפאי תפוחים. פאי תפוחים 67 שקל. עוברת לאדום. בכוונה, תראה, זה קינוח שאחרי ארוחת בוקר, אתה חייב את הפאי תפוחים הזה. עוד 67 שקל, כבר נהפך הארוחה שלו ל167 שקל. מפנה לו את הארוחת בוקר, מביאה לו את הפאי תפוחים. תגיד, לא תרצה עוד אספרסו, עוד איזה אספרסו ככה עם הפאי תפוחים? טוב, לוקח עוד אספרסו, 10 שקלים, כבר הוא על 177 שקל, עם טיפ 200 שקל. והנה לכם למה אני אומרת לכם, אל תצאו לבית קפה. אל תצאו לבית קפה, תבואו מחושבים. אתה מזמין קפה וסודה, 20 שקלים, 7 ל-20 שקל. לא להזמין את כל הוואג'רס, עוד קינוח, עוד לחם, עוד זה. אני עבדתי בזה. זה, אין בעיה, בתור מלצרית תעשי את זה, את מרוויחה יותר. בתור הכבש שיושב, אם אין לך, אל תשב. ואם יש לך, תשקיע את הכסף.